היי חברים, תודה שחזרתם לערוץ שלי. אז היום באווירת סוף שנה שממש מתקרב לנו עוד שנייה, רציתי לעשות סרטון טיפה אחר, סרטון שהוא קצת הפסקה מכל הטירוף, מכל הלחץ שאני לפחות חובה בזמן האחרון. אני מרגישה שאני במין מרדף כזה אחרי הזמן, כל הזמן לנסות להספיק ולהספיק ולהספיק, ואף פעם לא באמת עוצרת שנייה. ומשקיעה הזמן בשביל עצמי, בנפש, באור שלי, בגוף שלי, ואני באמת מרגישה שהוא צריך את זה. אז רציתי בסרטון היום ממש לקחת הפסקה יזומה, לעצור, פשוט לטפל בגוף ובנפש, גם באור היבש שמאוד מאוד סובל בתקופה האחרונה, ופשוט להתפנק ולקחת אתכם איתי, ובתקווה גם לתת לכם השראה, לקחת כמה דקות לעצמכם, אם יש לכם שעה, אם יש לכם 10 דקות, לא משנה מה, פשוט לעצור ולנשום וטיפה להתפנק בשביל עצמכם, כי זה הכי הכי חשוב בעולם. אני באמת מרגישה שהשנה האחרונה הייתה מלאה בטלטולים, והרגעים הקטנים האלה שאני לוקחת לעצמי להתאפס, הם באמת שומרים לי על השפיות, ולאחרונה באמת פשוט לא היה זמן, ואני בטוחה שכולכן יכולות להזדהות. אז כן, החלטתי טיפה להתפנק, אני משתמשת במוצרים מושלמים של הסבון, שיהיה לכם גם את כל הפרטים עליהם למטה בתיבת מידע כמובן. תרשמו לי גם למטה בתגובות מה אתן עושות בשביל להתאפס, אם זה מסכה, אם זה פשוט יום ספא ביתי, כל דבר, אני הכי אשמח בעולם לשמוע, אני אוהבת אתכם המון ואני אראה אתכם בסרטון הבא. ביי!